שלום רב, בסרטון הזה אני אסביר על איך מתקינים MATLAB באופליין על מחשב שלא מחובר לאינטרנט ואיך מאקטיבים אותו אחרי ההתקנה. קודם כל אני רוצה לציין שבשביל התקנה אופליין מה שצריך זה או ללכת למחשב שהוא עם אינטרנט, יכול להיות המחשב בבית, יכול להיות המחשב שליד, זה לא משנה, או עם דיסק התקנה של MATLAB שאפשר לקבל מאיתנו, אבל יש העדפה משמעותית להתקנה דרך האינטרנט. במידה והארגון הוא ביטחוני אפשר לעשות תהליך של הלבנה אחר כך, וכמעט אף פעם אין בעיות מבחינת ההלבנה. עכשיו, איך אנחנו מתחילים? קודם כל אנחנו נכנסים ל-MapFox, גם ל-My Account, והנה הרישיונות שלנו. עכשיו, אני רוצה רק לציין שכדי לעשות את התהליך הזה צריך להיות אדמיניסטרטור על הרישיון, אחרת אי אפשר לבצע את הפעולה שאתם יכולים לראות בקרוב. Licensed End User, זאת אומרת יוזרים שהם לא אדמיניסטרטורים על הרישיונות. אגב, אם אתם כן אדמיניסטרטורים על הרישיונות אתם תראו את הרישיון בצורה אחרת. רישיון שבו אתם האדמיניסטרטורים יהיה לכם מה שנקרא, יהיה לכם פה טאב שנקרא Manage Users. אם אתם לא, לא יהיה לכם. אם ניגש לרישיון שאני לא אדמיניסטרטור עליו, דוגמה זה, אתם תראו שאין לי באמת Manage Users. אוקיי, יופי, עכשיו הבהרנו את זה. עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו בוחרים רישיון, לא משנה כל כך איזה, ועושים את הדאונלוד. עדיף לבחור את הרישיון שאנחנו באמת רוצים לאקטיב אותו, אבל בוחרים את גרסת המערכת הפעלה ועושים, ופשוט מתקינים, סליחה, מורידים. עכשיו אני כבר הורדתי מראש, הכינותי מראש, והנה רק שנייה, יש פה פעולה קטנה של unzipping, שהוא בעצם זה קובץ שהוא compressed, הוא עושה לו unzip ואז פותח לנו את האינסטולר. עכשיו אני רוצה רק לציין, כי זה טעות שקורית הרבה, שהקובץ הזה, ה-130 מגבייט האלה, המסכנים האלה, הם לא, 113 מגבייט, הם לא ההתקנה עצמה, הם לא, הסטאפ הזה לא מכיל שום קבצי התקנה, לא מכיל את האפליקציה ולא שום טולבוקסים. הוא לא באמת מאפשר שום עבודה עם המוצר. מה שצריך לעשות זה להיכנס להתקנה, להיכנס עם login with my MapFox account, להתחבר, ועכשיו יש לנו את החלון הזה. אם אתם לא אדמיניסטרטורים על הרישיון, לא יפתח לכם החלון הזה. חייבים לוודא שאתם אדמיניסטרטורים על הרישיון. בוחרים download only. כשעושים download only, מה שזה עושה זה יוצר קובץ, תקייה שמכילה את כל קובץ ההתקנה. זה מה שאנחנו מעוניינים בו. בשביל ההדגמה הזאת אני אשים רק את המטלאב, אבל אפשר באותה מידה גם לעשות את, להפעיל את כל ה... נשים את כל הטולבוקסים שרוצים על ההתקנה. ברגע שאני מספיק מקום, נבחר את קונן D. אוקיי. זה שוב, זה עניין של מקום, זה בעיקרון ההתקנה שוקלת בין, תלוי כמה מתקינים, MATLAB עצמו לבד שוקל באזור 700 מגבייט, תלוי כמה טולבוקסים יש, זה יכול להגיע גם להרבה מאוד, רגע אנחנו נתקין, אה לא סליחה, 1020 מגבייט, לא 700. MATLAB 2017B העלה קצת את הגודל. ואנחנו נעשה את ההתקנה הזאת. עכשיו, בינתיים אני רוצה רק להסביר איך אנחנו עושים את האקטיבציה אחרי ההתקנה. אז שוב אנחנו חוזרים לאתר של MATLAB, של MapFox, סליחה. נכנסים לרישיון, בחרנו את הרישיון הזה. אנחנו הולכים ל-Install and Activate. אוקיי, כשאנחנו פה, אין לו סליחה. לא, install, כן, כן, סליחה, אני מתנצל. install and activate ועושים activate. עכשיו אם כבר מופעל לנו המחשב, אנחנו אולי התקנו גרסה, אולי אנחנו רוצים לשדרג, לעשות רישיון חדש, אנחנו עושים get license file. במידה ולא אנחנו עושים activate, אם זה מחשב חדש שלא רשום עדיין, activate, רושמים את ה-host ID. host ID זה כתובת המאק של המחשב. אם לא יודעים איך יוצרים מאק, רואים את כתובת המאק, מה שעושים זה לוחצים על הכפתור בין הקונטרול ל-Alt, שנה כמו הכפתור של Windows, נקרא WinKey, ו-R, זה פותח את החלונית הזאת, רושמים CMD, בתוך ה-CMD רושמים GetMac ביחד, מחובר, וזה מציג את כתובת המאק של המחשב.
צריך לכתוב אותה בלי די הקווים באמצע. אוקיי? עושים את ה-Activation Label אם רוצים, זה פשוט תווית שאז נוכל לזהות יותר בקלות של מי המחשב, מה זה המחשב הזה. עושים Continue, וזה בעצם מקשר את המטלאב למחשב הזה, ואז מאפשר לנו לשלוח קובץ License File. עוד מעט אתם תראו מה ה-License File הזה עושה. אז אנחנו עושים או Download License File או Email License File. במקרה הזה אני אעשה Download, רק כדי שתוכלו לראות. נשים אותו בדאונלוד, אחר את הקובץ רישיון הזה, מה שהוא לא יהיה. סייב, יס, נהדר. ועכשיו הוא עומד לסיים. יופי. בואו נפתח את איפשהו, רק שנייה. ומטלאב, לא. מטלאב 17A. שנייה, הקיה שבה הוא שם את המטלאב. עכשיו אנחנו, מה שאנחנו עושים, אנחנו מריצים את הסטאפ רק כדי להבהיר שאת זה אפשר עכשיו לבצע באופליין. עכשיו אני עובר למחשב של האופליין, העברתי את תיקיית התקנה לאופליין. כמו שאפשר לראות, אני מנותק לחלוטין מהרשת, לא מחובר לשום רשת, ואני עכשיו יכול להפעיל את ההתקנה. בזמן שאחרי שאני מפעיל את ההתקנה, בגלל שאני לא יכול לעשות לוגין, מה שמבקש ממני זה File Installation Key. בואו אני אראה לכם איך אני משיג את ה-File Installation Key. נכון. רק רגע, חבר חזרה את האינטרנט, כי גם את זה צריך לעשות במחשב של האינטרנט, שזה שכחתי. כן, אימא שלך. נתק אותו. במחשב שיש לו אינטרנט, מה שאנחנו עושים, אנחנו נכנסים ל-Manage, במחשב שיש לו אינטרנט, אנחנו עושים, נכנסים ל-Install and Activate. ב-Install and Activate יש לנו Advanced Options. בתוך ה-Advanced Options אנחנו יכולים לראות בין השאר את ה-File Installation Key. File Installation Key זה מה שמעניין אותנו, זה מה שאנחנו צריכים בשביל ההתקנה באופליין. אז בואו ניקח את ה-File Installation Key, רק את ה-File Installation Key בבקשה. אוקיי, הוא מעצבן קצת אבל לא נורא, ונכניס אותו כאן. בסדר גמור, שיהיה. עכשיו ניקח את ה-File Installation Key הזה ובעצם נעתיק אותו פה. עכשיו מה שאני הולך לעשות, אני הולך לנתק את האינטרנט לחלוטין מהמחשב הזה. בבקשה, האינטרנט מנותק, אין רשת בכלל. עכשיו בעצם אנחנו העברנו את הקובץ, את הקבצי ההתקנה למחשב, ויש לנו את ה-Installation Key. זה בעצם כל מה שאנחנו צריכים. קצת מעצבן, הוא לא כל כך נותן לי לסמן רק אותו, לא נורא, לא רלוונטי, הוא עדיין עובד. Use a File Installation Key. עכשיו, ה-File Installation Key יכיל אך ורק את התוכנות שאני יכול להתקין, כן? או שאני יכול להתקין. במידה והוא יזהה לי שאני, אין לי את ההתקנות האלה ב-Installation, אני לא אוכל להתקין אותם. אנחנו שמנו רק את המטלאב, וזה בסדר גמור. תקינו את המטלאב, דק, וזהו, installing מטלאב. עכשיו, אחרי שהוא סיים את ההתקנה, בואו נדלג צעד קדימה, זה לוקח קצת זמן ההתקנה הזאת. שלום רב, בסרטון הזה אני אסביר על איך מתקינים מטלאב באופליין, על מחשב שלא מחובר לאינטרנט, ואיך מאקטיבים אותו אחרי ההתקנה. קודם כל אני רוצה לציין שבשביל התקנה אופליין מה שצריך זה או ללכת למחשב שהוא עם אינטרנט, יכול להיות המחשב בבית, יכול להיות המחשב של ליד, זה לא משנה, או עם דיסק התקנה של מטלאב שאפשר לקבל מאיתנו, אבל יש העדפה משמעותית להתקנה דרך האינטרנט. במידה והארגון הוא ביטחוני אפשר לעשות תהליך של הלבנה אחר כך, וכמעט אף פעם אין בעיות מבחינת ההלבנה. עכשיו,
איך אנחנו מתחילים? קודם כל אנחנו נכנסים למאפוורקס, גם למיי אקאונט, והנה הרישיונות שלנו. עכשיו, אני רוצה רק לציין שכדי לעשות את התהליך הזה, צריך להיות אדמיניסטרטור על הרישיון, אחרת אי אפשר לבצע את הפעולה שאתם הולכים לראות בקרוב. Licensed End User, זאת אומרת, יוזרים שהם לא אדמיניסטרטורים על הרישיונות. אגב, אם אתם כן אדמיניסטרטורים על הרישיונות, אתם תראו את הרישיון בצורה אחרת. רישיון שבו אתם האדמיניסטרטורים, יהיה לכם מה שנקרא, יהיה לכם פה טאב שנקרא Manage Users, אם אתם לא, לא יהיה לכם. אם ניגש לרישיון שאני לא אדמיניסטרטור עליו, דוגמה זה, אתם תראו שאין לי באמת Manage Users. אוקיי, יופי, עכשיו הבהרנו את זה, עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו בוחרים רישיון, לא משנה כל כך איזה, ועושים את הדאונלוד. עדיף לבחור את הרישיון שאנחנו באמת רוצים לאקטב אותו אבל. בוחרים את גרסת המערכת הפעלה ועושים, ופשוט מתקינים, סליחה מורידים. עכשיו אני כבר הורדתי מראש, הכינותי מראש, והנה רק שנייה, יש פה פעולה קטנה של unzipping, שהוא בעצם זה קובץ שהוא compressed, הוא עושה לו unzip, ואז פותח לנו את האינסטולר. עכשיו אני רוצה רק לציין, כי זה טעות שקורית הרבה, שהקובץ הזה, ה-130 מגבייט האלה, המסכנים האלה, הם לא, הם 113 מגבייט, הם לא ההתקנה עצמה, הם לא, הסטאפ הזה לא מכיל שום קבצי התקנה, לא מכיל את האפליקציה ולא שום טולבוקסים. הוא לא באמת מאפשר שום עבודה עם המוצר. מה שצריך לעשות זה להיכנס להתקנה, להיכנס עם login with my Mavox account, להתחבר, ועכשיו יש לנו את החלון הזה. אם אתם לא אדמיניסטרטורים על הרישיון, לא יפתח לכם החלון הזה. חייבים לוודא שאתם אדמיניסטרטורים על הרישיון. בוחרים download only. כשעושים download only, מה שזה עושה זה יוצר קובץ, תקייה שמכילה את כל קובץ ההתקנה. זה מה שאנחנו מעוניינים בו. בשביל ההדגמה הזאת אני אשים רק את המטלאב, אבל אפשר באותה מידה גם לעשות את, להפעיל את כל ה... נשים את כל הטולבוקסים שרוצים על ההתקנה. ברגע שאני מספיק מקום, נבחר את קונן D. אוקיי. זה שוב, זה עניין של מקום, זה בעיקרון ההתקנה שוקלת בין, תלוי כמה מתקינים, מטלאב עצמו לבד שוקל באזור 700 מגה בייט, תלוי כמה טולבוקסים יש, זה יכול להגיע גם להרבה מאוד, רגע אנחנו נתקין, אה לא סליחה, 1020 מגה בייט, לא 700. מטלאב 2017B העלה קצת את הגודל. ואנחנו נעשה את ההתקנה הזאת. עכשיו, בינתיים אני רוצה רק להסביר איך אנחנו עושים את האקטיבציה אחרי ההתקנה. אז שוב אנחנו חוזרים לאתר של מטלאב, של מאפוורקס, סליחה. נכנסים לרישיון, בחרנו את הרישיון הזה. אנחנו הולכים ל-Install and Activate. אוקיי, כשאנחנו פה, אלו סליחה, אה? לא, install, אה, כן, כן, סליחה, אני מתנצל. install and activate ועושים activate. עכשיו אם כבר מופעל לנו המחשב, אנחנו אולי התקנו גרסה, אולי אנחנו רוצים לשדרג, לעשות רישיון חדש, אנחנו עושים get license file. במידה ולא, אנחנו עושים activate, אם זה מחשב חדש שלא רשום עדיין, activate, רושמים את ה-host ID, host ID זה כתובת המק של המחשב, אם לא יודעים איך יוצרים מק, רואים את כתובת המאק, מה שעושים זה לוחצים על הכפתור בין הקונטרול ל-Alt שנה כמו הכפתור של Windows, נקרא WinKey ו-R, זה פותח את החלונית הזאת, רושמים CMD, בתוך ה-CMD רושמים GetMac ביחד, מחובר, וזה מציג את כתובת המאק של המחשב. צריך לכתוב אותה בלי הקווים באמצע, אוקיי? עושים את ה-Activation Label אם רוצים, זה פשוט תווית שאז נוכל לזהות יותר בקלות של מי המחשב, מה זה המחשב הזה, עושים Continue, וזה בעצם מקשר את המטלאב למחשב הזה, ואז מאפשר לנו לשלוח קובץ License File. עוד מעט אתם תראו מה ה-License File הזה עושה. אז אנחנו עושים או Download License File או Email License File, במקרה הזה אני אעשה Download, רק כדי שתוכלו לראות.
נשים אותו בדאונלוד, אחר את הקובץ רישיון הזה, מה שהוא לא יהיה. סייב, יס, נהדר. ועכשיו הוא עומד לסיים. יופי. בסדר גמור. הנה הוא פתח לנו את התיקייה שבה הוא שם את המטלאב. עכשיו אנחנו, מה שאנחנו עושים, אנחנו מריצים את הסטאפ רק כדי להבהיר שאת זה אפשר לבצע באופליין. עכשיו אני עובר למחשב של אופליין, העברתי את תיקיית התקנה לאופליין. כמו שאפשר לראות, אני מנותק לחלוטין מהרשת, לא מחובר לשום רשת, ואני עכשיו יכול להפעיל את ההתקנה. בזמן שאחרי שאני מפעיל את ההתקנה, בגלל שאני לא יכול לעשות לוגין, מה שמבקש ממני זה File Installation Key. בואו אני אראה לכם איך אני משיג את ה-File Installation Key. במחשב שיש לו אינטרנט, אנחנו עושים, נכנסים ל-Install and Activate. ב-Install and Activate יש לנו Advanced Options. בתוך ה-Advanced Options אנחנו יכולים לראות בין השאר את ה-File Installation Key. ניקח את ה-File Installation Key הזה ובעצם נעתיק אותו פה. עכשיו מה שאני הולך לעשות, אני הולך לנתק את האינטרנט לחלוטין מהמחשב הזה. בבקשה, האינטרנט מנותק, אין רשת בכלל. עכשיו בעצם אנחנו העברנו את הקובץ, את הקבצי ההתקנה למחשב, ויש לנו את ה-installation key. זה בעצם כל מה שאנחנו צריכים. קצת מעצבן, הוא לא כל כך נותן לי לסמן רק אותו, לא נורא, לא רלוונטי, הוא עדיין עובד. Use the file installation key. עכשיו ה-file installation key יכיל אך ורק את ה... תוכנות שאני יכול להתקין, כן? או שאני יכול להתקין. במידה והוא יזהה לי שאני, אין לי את ההתקנות האלה באינסטוליישן, אני לא אוכל להתקין אותם. אנחנו שמנו רק את המטלאב, וזה בסדר גמור. תינו את המטלאב, טאק, וזהו, installing מטלאב. עכשיו, אחרי שהוא סיים את ההתקנה, בואו נדלג צעד קדימה, זה לוקח את הזמן ההתקנה הזאת. Program file, נכנסים למקום בעצם שבו הוא התקין את המטלאב. נכנסים למטלאב, 2017B ולייסנסס. פה יהיה לנו את הרישיונות. עכשיו במידה וזה התקנה חלקה, שזה התקנה פעם ראשונה, זה יהיה ריק. בואו נעשה את זה ריק. ועכשיו אנחנו ניקח את הקובץ רישיון שאנחנו יצרנו לנו. איפה הוא שמנו אותו? הנה פה שמנו אותו. אנחנו ניכנס ונעביר אותו. הקובץ נראה ככה. מה שאנחנו, אוקיי, קודם כל חשוב לראות פה, do not edit this file, any changes will be overwritten. זאת אומרת, אסור לערוך את הקובץ הזה בכלל. עכשיו, הקובץ הזה מקודד עם הכתובת מרק שאנחנו סיפקנו לו, ומכיל את הרישיונות לכל הטולבוקסים שיש על הרישיון שהתקנו. מהבחינה הזאת, זהו, המטלאב יעבוד רגיל לגמרי, אחרי סיום התהליך הזה, עובד רגיל לגמרי. זה כל מה שצריך לעשות למעשה בשביל התקנה של מטלאב אופליין. במידה ויש לכם עוד שאלות, לא הסתדרתם באיזושהי צורה, באיזושהי דרך, אתם מוזמנים לפנות אלינו ואנחנו זמינים כדי לעזור לכם.